לשלושת הנשים שעובדות קשה כל הזמן, הן עובדות לבשל ולאוכות וליהנות, רק שיהיה כיף. והנה זה המטבח, אני הולך כרגע, הבית מחולק ממש בצורה מדהימה. פה אוכלים ארוחת ערב יסודית, פה זה גרם המדרגות האחד לחלק מהבית, ופה ממשיכים לעבר הסלון שכמובן משקיף על הבריכה ועל הים. וכמובן שיש פה מקום לצפות בו בטלוויזיה אם רוצים. עוד מקום להתענג עליו, ועוד יחידה נוספת של לאכול ארוחת בוקר אחרת, קטנה יותר, עם מקרר ינות. ועוד מקרר. גם חלק זה משקיף על הגינה, על הבריכה ועל הים. גרם מדרגות נוסף שמוליך לסדרת חדרים אחרת. הנאה צרופה.